ברוב המקרים המצלמה שבלפטופ שלנו לא מספיק טובה. ואם יש מצלמה נורמלית שמחוברת למחשב הנייח שלנו, אז לא תמיד יש לנו מיקרופון מחובר. ואם יש אחד כזה, הוא לא תמיד נשמע טוב. רובנו נתקלנו באתגרים כאלה בשיחות סקייפ, זום או וויבקס בתקופה האחרונה. היום אני רוצה להראות לכם פתרון איכותי וחינמי לחלוטין שיושב לכם ממש מתחת לאף. הסמארטפון. שלום לכולם, אני סני דארי מאודיו טוקס. אנחנו כאן לעזור לכם לשתף את המסר, הידע והאומנות שלכם בצורה הטובה ביותר. בערוץ שלנו תמצאו סרטוני הדרכה, טיפים וטריקים חדשים מעולם האודיו והווידאו. אז אם זה מעניין אתכם, ודאו שאתם לוחצים על כפתור הסאבסקרייב כאן למטה. אז איך אנחנו משתמשים במיקרופון ובמצלמה שיש לנו בסמארטפון ליישומי מחשב כמו סקייפ, זום או וויבקס? למעשה, איך אנחנו הופכים את הסמארטפון שלנו למצלמת אינטרנט, וויבקאם לכל דבר? מה שמלהיב בפתרון הזה, שהוא סופר קל, מהיר וחינמי. כל מה שאנחנו צריכים זה מכשיר סמארטפון, אייפון או אנדרואיד, כבל USB כדי לחבר את הסמארטפון למחשב, וסטנד כזה או אחר כדי להחזיק את המכשיר בפוזיציה הרצויה. הוספתי כמה לינקים לאופציות מעניינות בתיאור הסרטון למטה. אז הצעד הראשון הוא לגשת לחנות האפליקציות שלכם, App Store או Google Play, חפשו אפליקציה בשם iRiun, IRIUN, ותורידו אותה לסמארטפון. לאחר מכן תפתחו את האפליקציה ותתבקשו לאשר כל מיני דברים, כמו גישה למצלמה ולמיקרופון כמובן. עכשיו תלחצו Let's Go. זהו, האפליקציה מוכנה לתקשורת עם המחשב. חשוב לציין שהתהליך הזה הוא חד פעמי ולא תצטרכו לעשות אותו יותר מפעם אחת. הצעד השני הוא להוריד את התוכנה למחשב שלכם. צירפתי לינק להורדה בתיאור הסרטון למטה. אז נכנסים ל-iriun.com, מורידים את הגרסה הנכונה למערכת ההפעלה שלכם. אני עובד על Mac, אז אני אוריד את גרסת המק של התוכנה. נתקין אותה יחד במחשב, נלחץ Next, Next, באשף ההתקנה, אתם מכירים את זה, נשים סיסמה, כמו שאתם רואים, סופר פשוט, וכמובן חד פעמי, אין צורך לחזור על התהליך שוב. וזהו, אנחנו מוכנים. אני אשים את הסמארטפון שלי על סטנד. כמו שאתם רואים, אני שם אותו בצורה כזאת שהמצלמה הראשית, לא המצלמה של הסלפי, תצלם אותי, כי היא גם יותר איכותית וגם אני יכול להשתמש בפנס במקרים שיש חדר חשוך ואני צריך יותר אור. אני שם אותו מאחורי המחשב, בגובה הרצוי. אני לוקח כבל USB, מחבר לסמארטפון, ובוא נפתח למשל תוכנה כמו זום. New meeting, ובום, זה עובד. כמו שאתם רואים, אני בזום, ואני מחובר גם עם המיקרופון של הסמארטפון שלי, וגם עם המצלמה של הסמארטפון שלי. ואם זה לא עובד מיד, אתם יכולים תמיד להיכנס להגדרות, כמו שאתם רואים כאן, ולבחור את ה-iRiun Webcam, גם באודיו, לבחור את ה-iRiun Webcam Audio, כדי לקבל את הסאונד מהטלפון שלכם. חשוב מאוד לזכור לסמן את אופציית ה-HD. כאן. גם כדי שתהיה לנו תמונה יותר טובה, וגם נתקלתי כמה פעמים בסמארטפונים שלא עבדו ללא אופציית ה-HD. אז זאת הדרך שאני מכיר להפוך את הסמארטפון שלכם למצלמת אינטרנט ומיקרופון לרשת. מה שכיף שזה סופר פשוט, נגיש ביותר וחינמי. אז אם לקחתם ערך מהסרטון, תנו לחיצה על כפתור הלייק. אם מעניין אתכם לקבל סרטונים בסגנון, תירשמו לערוץ, ואם יש לכם שאלות, הערות או בקשות לסרטונים אחרים, חדשים, תשאירו תגובה כאן למטה ואני מבטיח לענות בהקדם. אני סני דארי מאודיו טוקס, תודה שהקשבתם לי ונתראה בסרטון הבא.